זאת עיניו? איפרנו אותה. איך אתה הולך לכבוש אותה בלייב? אני נראה לי לתפוס אולי איזה חתול חמוד ככה, אני אגיש לו את החתול, אני אגיד לה, את רואה אותו? זה הבן שלך. אני טרוד קצת בדעותיי. למה אתה טרוד? היופי שלך, שאני לא יכול לשחרר ממנו. היי, מה שלומכם? אתם רוצים להזמין? אני מכיר אותך מאיפשהו. הבת של רמי, מהבית כנסת. כן. בטח, נשמה, וואלה, בסדר, מה שלומך? יאללה, אתה רוצה להזמין? באמת בעיניי, שתדעי, אני באמת חושב תודה שאתה רבה. באמת בן אדם מקסים. תודה. ממש אור מעליך. איזה יופי. תודה. מרשימה. מה את חפשת? בקיצור, תראה אליי. אני נראה לי שמצאתי, ואתה יודע, להתחיל משפחה. עוד אוגר. משפחה? למה עוד משפחה? ובחדשות, ושמרי תראה, ואז מי זו שמרית? אשתי אחת היחידה, הנשמה שלי השנייה, הלהבה התאומה שלי. אתה נשוי? ואם לי עכשיו יהיה עוד גבר? אני אהרוג אותו בידיים שלי. אני צריכה שנייה לחשוב על זה שנייה. מאמי שלי, בואי כפרה, מה יש לך? בואי, חיים שלי, למה את הולכת? החלטתם כבר? מה אתם רוצים להזמין? אני מסכנה, לא נעים לי ממנה, היא... כן, מטומטמת. סליחה, לא. לא, אני אביא לכם משהו. את יכולה להביא לי אולי במקרה את המספר שלך? כל זמר מזרחי בוגד. כאילו, זה התחום, זה הז'אנר. אני צריכה להחליט. אני רוצה שיבגדו בי, או שיבגדו איתי. שיבגדו איתי. חשבתי על זה? אני בפנים. מעולה. יאללה. טוב. לחיים. נעשה לך. לחייך. אתה יודע מה זה? ערק. אהובי שלי. הבאתי לך מתנה. אני אוהב אותך, יפה שלי. שיהיה לך בלילה. במה להתעטף. חשבון?